אתם מאזינים לפשוט עברית עם עומר גלילי. שלום לכם, מאזינות ומאזינים יקרים. איך אתם מרגישים? מה העניינים? אני מקווה שהשבוע שלכם עובר חלק, ושהכל זורם כמו שצריך. אתם יודעים, בלי כאבי ראש ובלבולי מוח מיותרים. אז ברוכים הבאים לפרק מספר 46. והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא סופר מעניין. העלייה מברית המועצות. בגלל שמדובר בנושא מאוד רחב, והזמן שלנו, מה לעשות, הוא קצת מוגבל, ניסיתי להביא בפרק הזה את הנקודות שמבחינתי הן הכי חשובות ומרכזיות. אבל כמובן שזה רק קצה הקרחון. ואם הנושא הזה ידליק אתכם, כמו שהוא הדליק אותי, אני ממש ממליץ לכם להמשיך ולהעמיק בו בעצמכם. אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים את הפרק, הנה תזכורת קטנה. אם אתם רוצים להעמיק ולשפר עוד את העברית שלכם, עשו מנוי בעמוד הקופי שלי, ותוכלו למצוא טרנסקריפט מלא וגם תרגילים שמתאימים לכל פרק. ואם אתם נהנים מהפודקאסט ומרגישים שהוא עוזר לכם ללמוד עברית, אני אשמח מאוד אם תעקבו ותדרגו אותו. כל הכישורים מחכים לכם ממש כאן, באינפו של הפרק. טוב, יאללה. אתם מוכנים? אז שימו ווליום גבוה, וכנסו לאווירה שמחה וסובייטית. כי אנחנו מתחילים. Я по кругу ходил в лабиринтах пустых, где ответы на вопросы были лишь одни. Я искал не любовь, я искал просто тишь, но тебя повстречал, я забыл, как дышать. Ты вошла, не стучась, ты свела с ума, переписала все, сломала все рамки, теперь нет у меня. כשמסתובבים היום בישראל, קשה לתפוס שאחד מכל 6 אנשים הוא דובר רוסית, או לכל הפחות מבין את השפה. לכל אחד מאיתנו שחי בישראל, יש לפחות חבר אחד טוב עם שם כמו אלכס, וובה או דימה, ולכל אחת יש חברה טובה בשם אנה, מריה, ילנה או נטליה. והאמת היא שבזכותם גם למדנו כמה מילים שימושיות ברוסית, שכולנו משתמשים בהן ביומיום, אפילו בלי לשים לב. בכל עיר בישראל, מהכי קטנה ועד הכי גדולה, תוכלו למצוא מעדניות רוסיות. אלו חנויות קטנות שבתוכן מסתתר עולם שלם של מוצרים. בשרים מעושנים ונקניקי סלמי משובחים, דגי הרינג, מקרל וקוויאר, גבינות מיוחדות, מלפפונים חמוצים, שוקולדים ועוגות,
וכמובן, מבחר עשיר של וודקות, בירות ואפילו יינות. За здоровье, друзья! Будем! הנוכחות הסלאבית לא נמצאת רק בחוץ, ברחוב. היא קיימת גם בתוכניות הטלוויזיה, בסרטים, וכמובן באינטרנט, עם משפיעני רשת, זמרים, קומיקאים, וקבוצות פייסבוק פופולריות, עם עשרות אלפי אנשים. והמשותף לכולם, שהם עוברים בין עברית לרוסית, כאילו שזה הדבר הכי טבעי בעולם. Привет, Стас! Слушай, забивай дохув. Сделай мне решиму со всеми машинами и отправь бадерых в WhatsApp. Катя, Мидстаэр быстро не выйдет, у меня махшеф завис. Ну и вообще, это не мой тавкид так-то. כשחושבים על זה, קשה לדמיין את ישראל של היום בלי ההשפעה הסלאבית. היא פשוט נמצאת בכל מקום. אבל שנייה, למה יש בכלל בישראל כל כך הרבה דוברי רוסית? מה הביא אותם דווקא לכאן? ומתי כל זה התחיל? בפרק הזה, אנסה לענות על השאלות האלו, ואראה לכם שהדרך שעברו העולים יחד עם מדינת ישראל לא תמיד הייתה פשוטה, אלא להפך, כמעט תמיד היא הייתה מורכבת ומלאה באתגרים. מתי לדעתכם התחילו לשמוע את השפה הרוסית בישראל? בשנות ה-90, עם העלייה הגדולה? או אולי בשנות ה-70, עם העלייה הציונית מברית המועצות? האמת היא שלא. לא זה ולא זה. אולי תופתעו לשמוע, אבל דוברי רוסית היו כאן בישראל מאז ומתמיד. וכשאני אומר מתמיד, אני מתכוון ממש מההתחלה של המדינה. עוד מימי העלייה הראשונה. בסוף המאה ה-19, המצב של היהודים באירופה היה מלא בסתירות וניגודים. במערב אירופה, במדינות כמו צרפת, אנגליה וגרמניה, היהודים התחילו לקבל זכויות שוות. פתאום נפתחו להם הזדמנויות עבודה חדשות, הם קיבלו הגנה מהשלטונות, ובאופן כללי הם הרגישו שהם בדרך לחיים חדשים ורגועים. אבל במזרח אירופה, בתוך האימפריה הרוסית, המציאות הייתה הפוכה לגמרי. המצב הפוליטי והכלכלי היה קשה, והשלטונות שחיפשו את מי להאשים, הפנו את הכעס הציבורי כלפי היהודים. התוצאה הייתה קשה. גלים של אלימות שהתפשטו בכל רחבי האימפריה. לאירועים האלימים האלה קראו פרוגרומים, מילה שברוסית משמעותה השמדה והרס. אלו לא היו אירועים חד פעמיים, אלא גלים שנמשכו לאורך שנים, והתפשטו על המון אזורים. הפרוגרומים והשנאה הכללית כלפי היהודים גרמו לרבים מהם לעזוב את האימפריה הרוסית ולחפש מקום אחר לגור בו. ואולי זה יפתיע אתכם, אבל רובם בכלל
לא רצו לבוא לארץ ישראל. הם העדיפו להגר לארצות הברית, לאנגליה או לארגנטינה, שהיו אז מדינות מסודרות ובטוחות, עם איכות חיים גבוהה בהרבה. תכלס, אם חושבים על זה, זה דווקא הגיוני לגמרי. ארץ ישראל של אז הייתה מקום שקשה מאוד לחיות בו. כמעט שלא היו בה כבישים או שירותים בסיסיים, כמו בתי חולים ובתי ספר, ושלא לדבר על תעסוקה ומציאת עבודה. בנוסף, הארץ הייתה תחת שלטון עות'מאני, שלא ממש אהב את העלייה היהודית, ולא בדיוק ניסה לעזור לה. למעשה, רק 3% מכל היהודים שעזבו את האימפריה הרוסית בחרו לעלות לארץ ישראל. 3% בלבד. אבל למרות שהקבוצה הזאת הייתה קטנה, ההשפעה שלה הייתה ענקית. הם היו חלק מרכזי מאנשי העלייה הראשונה, ובעצם הניחו את היסודות הראשונים למדינת ישראל. בשנת 1922 הוקמה ברית המועצות. בשביל הרבה יהודים שחיו שם, זה היה רגע של תקווה גדולה. הם באמת האמינו שהשלטון הקומוניסטי החדש, שמבטיח שוויון לכולם, יביא לשינוי אמיתי, וישים סוף לאפליה שיש נגדם. אבל מה לעשות שחלומות לחוד ומציאות לחוד? לרוע המזל, המציאות החדשה בברית המועצות הייתה רחוקה מאוד ממה שהיהודים דמיינו. במקום שהמצב שלהם ישתפר, הוא המשיך להיות לא טוב, ובמקרים מסוימים הוא אפילו הפך ליותר גרוע. בואו נסביר שנייה את הנקודה הזאת. למרות שהקומוניזם הבטיח לכולם שוויון, גם בתוך המערכת הזו היו כל מיני מעמדות. היו את אלו ששווים יותר, והיו את אלו ששווים פחות. תחשבו על הפועלים שעבדו במפעלים במוסקבה. או על החקלאים שקצרו חיטה בשדות של אוקראינה. שניהם ידעו מצוין שהחיים שלהם לא שווים לאלו של הפוליטיקאים במפלגה הקומוניסטית. ובתוך המעמדות החדשים שיצר הקומוניזם, האנטישמיות הישנה לא נעלמה. כולם, מאחרון הפועלים ועד ליושב ראש המפלגה, דאגו להזכיר ליהודים מה המקום האמיתי שלהם. וזה היה, איך לא, בתחתית של הסולם. למצב הרגיש של היהודים בברית המועצות, הצטרף פתאום גורם נוסף, שהפך את החיים שלהם למסוכנים בהרבה. אני מדבר, כמובן, על המלחמה הקרה. באותן שנים, השלטון במוסקבה סגר את הגבולות, והקים את מה שמכונה
מסך הברזל. כל הגוש הסובייטי הפך למקום מאוד חשדן, וראה במערב, ובמיוחד בארצות הברית וישראל, את האויב הכי גדול שלו. במציאות הזאת, כל אדם הפך לחשוד. כל מי שראה קשר, ואפילו קטן, לעולם המערבי, אם זה דרך מוזיקה, סרטים, או אפילו כתיבת מכתב לקרובי משפחה, הסתכן מאוד. אותם אנשים יכלו לאבד את מקומות העבודה שלהם, להיכנס למעצר, ובמקרה הגרוע, גם להישלח לכלא, או לקבל כרטיס לכיוון אחד לגולג בסיביר. באותה תקופה, היהודים של ברית המועצות היו בחרדה גדולה. הם הרגישו שהם חייבים להוכיח שהם נאמנים למדינה, שהם צריכים להיות יותר קומוניסטים מסטלין בעצמו. הם ידעו שכולם בודקים אותם, ושכל הזמן מחפשים אותם. הם הבינו שכל טעות קטנה או חריגה מהכללים עלולה לסבך אותם בצרות גדולות מאוד. בתחילת שנות ה-70 משהו השתנה. המצב של היהודים בברית המועצות כבר לא נשאר אותו הדבר. זה לא היה אירוע אחד, אלא תגובת שרשרת של אירועים. והיא התחילה דווקא ממקום לא צפוי, עם אירוע שקרה אלפי קילומטרים משם. מלחמת ששת הימים. אנחנו יושבים על הרכב שצופה אל העיר העתיקה, ועוד מעט אנחנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה של ירושלים, שמאז כל הדורות חותמים עליה ושואפים אליה. אנחנו נהיה הראשונים להיכנס אליה. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, איך מלחמה קצרה במזרח התיכון השפיעה על היהודים שחיו במוסקבה, בגיאורגיה או באוזבקיסטן? אז ככה, הניצחון המהיר של ישראל היה הפתעה ענקית לכל העולם, וגם לברית המועצות. במשך שנים, היהודים בברית המועצות היו רגילים להיות החלשים, אלו שלא יכולים להגן על עצמם. ופתאום הם ראו שיש מקום אחד בעולם שבו היהודים חזקים. מקום שבו היהודים יכולים להילחם על הזכות שלהם להיות יהודים. ואתם יודעים מה? אפילו לנצח. מתוך הגאווה הזו, הרבה יהודים מכל רחבי העולם התחילו לחשוב על עלייה לישראל. עכשיו, ברוב המדינות זה היה סיפור פשוט. יוצרים קשר עם הסוכנות היהודית, קונים כרטיס טיסה וטסים. אבל למי שחי בברית המועצות, המציאות הייתה שונה לחלוטין. פשוט כי לא היה אפשר לצאת החוצה. אבל בכל זאת, חלק מהיהודים שחיו שם לא ויתרו. הם התחילו למחות ולעשות הפגנות, ודרשו מהשלטון הסובייטי שיאפשר להם לצאת החוצה. וכמו שאתם בטח מנחשים, זה לא הלך בקלות. השלטונות ראו ביהודים הציוניים שרוצים לעלות לישראל המערבית בוגדים. הם פיטרו אותם מהעבודה,
גירשו אותם מהאוניברסיטאות, שלחו להם איומים מה-KGB, ואפילו שמו אותם בכלא לשנים ארוכות. עכשיו, הרדיפה הזאת פגעה בכולם, גם ביהודים שבכלל לא רצו לעזוב. פתאום גם הם מצאו את עצמם תחת זכוכית מגדלת, וכולם הסתכלו עליהם בחשדנות. זה היה מצב בכלל לא פשוט, והיו כאלה ששאלו את עצמם, האם זה בכלל שווה את זה? במקרה אחד, יוצא דופן, ניסתה קבוצה של יהודים ציונים לחטוף מטוס נוסעים קטן, במטרה להימלט מברית המועצות ולעלות לארץ ישראל. שימו לב לדיווח החדשותי שנשמע ברדיו הישראלי. כאן שידורי ישראל מירושלים, למאזינים ערב טוב ושלום רב. השעה 8 והנה החדשות מפי יצחק איתן. סוכנות טס הודיעה היום כי שלטונות ברית המועצות עצרו בלנינגרד קבוצת צעירים יהודים. לטענת הסובייטים ניסו הצעירים לחטוף מטוס משדה התעופה בלנינגרד כדי לעלות לישראל. כתבנו מציין כי כל הצעירים ידועים כפעילים במחתרת הציונית מברית המועצות שכוחה גדל לאחרונה. המעשים האמיצים של הפעילים הציונים התחילו לתפוס כותרות בכל רחבי העולם. במדינות רבות אפילו אורגנו הפגנות שדרשו מהסובייטים לתת להם לצאת ולהגיע לישראל. לכאורה זה נשמע כמו מאבק חסר סיכוי, אבל כמו כל דבר בחיים, מה שחשוב באמת זה הטיימינג. באותן השנים, ברית המועצות רצתה להתקרב למערב ולעשות עסקים עם ארצות הברית. המחאות וההפגנות של אותם יהודים הגיעו עד לפוליטיקאים בוושינגטון, והם הציבו למוסקבה תנאי ברור. אם אתם רוצים סחר חופשי איתנו, עם ארצות הברית, אז אתם חייבים לאפשר לאזרחים שרוצים לצאת החוצה. אתם לא יכולים להמשיך להחזיק אותם בפנים. מבחינת הסובייטים הייתה פה דילמה, כי הם פחדו לפתוח את השערים. אבל מצד שני, הם ממש רצו את הכסף והטכנולוגיה שהיה למערב. וככה, בזכות אינטרסים פוליטיים, השערים סוף סוף נפתחו. העלייה מברית המועצות לישראל נמשכה כעשור, משנת 1969 עד 1979. בשנה הזאת, ברית המועצות פלשה לאפגניסטן, וכתוצאה מכך היחסים שלה עם המערב התקררו. וכשאין יותר אינטרסים, אז אין יותר ויזות. וזו הסיבה שהשערים הכבדים של מסך הברזל שוב נסגרו. בשנות ה-90 המציאות השתנתה מקצה לקצה. הפעם, השערים של ברית המועצות לא רק נפתחו, הם פשוט נפרצו. וזה לא קרה בגלל איזה לחץ חיצוני, אלא פשוט בגלל שברית המועצות התפרקה מבפנים. מה שהיה פעם אימפריה גדולה, הפך בבת אחת לאוסף של מדינות שמנסות להבין איך לשרוד. ובתוך כל הבלגן והקאוס הזה, מאות אלפי יהודים
הבינו שחלון ההזדמנויות לא יישאר פתוח להרבה זמן. ואם הם רוצים, אז עכשיו זה הזמן לקחת את הדברים שלהם ופשוט לעזוב. אבל כאן חשוב להבין משהו. תמיד נוח לנו, בתור ישראלים, לצייר את התמונה רק מהזווית הצרה של היהודים, מבלי לדבר ולהתייחס לתמונה הכוללת. כשברית המועצות התפרקה, זה לא היה עניין רק של היהודים. ממש לא. מיליוני אנשים לקחו את המעט שהיה להם ופשוט החליטו לעזוב. אלו היו קבוצות ענקיות של מיעוטים, כמו למשל גרמנים, יוונים וארמנים, שכולם רצו לחזור למדינות המוצא שלהם, או לחפש מקום אחר לחיות בו. ובנוסף אליהם, היו עוד מיליוני תושבים אחרים, שגם הם חיפשו דרך לשפר את איכות החיים שלהם במקום חדש. ובין כל האנשים האלה, שחיפשו לעצמם עתיד טוב יותר, מחוץ לגבולות של ברית המועצות, היו גם את היהודים. אם נשווה את העלייה של שנות ה-90 לזו של שנות ה-70, נראה שמדובר בשני סיפורים שונים לחלוטין. בעוד שבשנות ה-70 העולים הגיעו בעיקר מתוך אידיאולוגיה ציונית, בשנות ה-90 התמונה הייתה אחרת לגמרי. הרוב המוחלט של העולים הגיע פשוט כי לא הייתה לו ברירה אחרת. ישראל הייתה אז המדינה המערבית היחידה שפתחה בפניהם את הדלת כמעט ללא תנאים. לרובם המוחלט לא היה קשר לדת, לתרבות או לשפה העברית, והם ראו בישראל מקפצה לחיים חדשים. אלא שהחיים החדשים בישראל לא היו פשוטים כמו שהרבה מהם קיוו. זה לא היה באשמתם, וגם לא בדיוק באשמת המדינה. זה פשוט מה שקורה כשתוך זמן קצר נוחתים כאן מיליון עולים. כן, מיליון. תחשבו על זה. בתוך עשור אחד בלבד, אוכלוסיית ישראל גדלה ב-20%. כדי להבין את גודל האירוע, דמיינו שבבניין שלכם יש 10 דירות. פתאום, בתוך זמן קצר, 2 דירות בבניין מתמלאות בדיירים חדשים. הם מביאים איתם שפה אחרת, תרבות שונה, ודרך חיים שלא הכרתם. עכשיו, תחשבו שזה לא קורה רק בבניין שלכם. זה קורה בכל הבניינים ברחוב, בכל השכונה, ובכל עיר בארץ. זה לא רק אירוע דמוגרפי, זה היה שינוי של המציאות כפי שכל אחד בישראל הכיר. אז איך בכלל מתארגנים לדבר כזה? איך בכלל קולטים מיליון איש מבלי שהמדינה פשוט תתפרק? כדי לעבור את האתגר העצום הזה, ממשלת ישראל נאלצה להתמודד בו זמנית עם 3 בעיות שדרשו טיפול מיידי. ראשית, איך מוודאים את הזכאות של מיליון עולים? שנית, איפה לעזאזל מוצאים פתרונות דיור לכל כך הרבה אנשים בבת אחת?
ושלישית, איך עוזרים להם להשתלב בחברה ולמצוא עבודה בתוך מציאות שונה לגמרי ממה שהם מכירים. בואו נתחיל מהבעיה הראשונה. איך בודקים מי מהעולים הוא יהודי וזכאי לעלות לארץ? לפי החוק בישראל, כדי לקבל עזרה בתור עולה חדש, אתה צריך להוכיח שאתה יהודי. אלא שבברית המועצות, המציאות הייתה הפוכה. הורים רבים העדיפו להסתיר את הזהות היהודית של הילדים שלהם, כדי שלא יסבלו מהצקות בבית הספר, וכדי שיוכלו להשתלב בעבודות טובות יותר בעתיד. בגלל זה, הם נתנו להם שמות רוסיים, לא עשו להם ברית מילה, וגם לא ממש שמרו על השפה או על המסורת היהודית. במצב כזה, הדרך היחידה להבדיל בין מי שזכאי לעלייה לבין מי שרק חיפש אופציה קלה לצאת מברית המועצות, הייתה דרך מסמכים רשמיים. אבל כשברית המועצות התפרקה, זה היה כמעט בלתי אפשרי להשיג את המסמכים האלה. וזה העמיד את ישראל בפני דילמה לא פשוטה. למי לתת לעלות לארץ ולמי לא? בגלל המצב המורכב הזה, המדינה החליטה לא להקשות על העולים שלא לצורך, ובמקום לדרוש מסמכים שקשה מאוד להשיג, היא בחרה בגישה אחרת. כדי לטפל בעולים עוד לפני שהגיעו לארץ, הוקם ארגון מיוחד בשם נתיב. הארגון בדק את הזכאות של העולים עוד כשהם היו בברית המועצות לשעבר. ורק מי שקיבל מהארגון את האישור הנדרש, יכול היה לעלות על מטוס ולהגיע לישראל. ברגע שהעולים נחתו בארץ, הם קיבלו מיד תעודת עולה ואזרחות ישראלית, ולא היו צריכים להתחיל לרדוף אחרי הבירוקרטיה. טוב, לפחות בהתחלה. האתגר השני היה אחד הקשים ביותר מבחינת המדינה. איפה לעזאזל משכנים 1,000,000 אנשים בבת אחת? מדינת ישראל לא רצתה לחזור על אותן הטעויות שהיא עשתה בעבר, כשהיא החליטה לשים את העולים במחנות של אוהלים ובמבנים שעשויים מפח. אולי אלו היו פתרונות מהירים וקלים, אבל הם גרמו להמון רגשות של תסכול ואפליה. ולכן התקבלה ההחלטה שהעולים ייקלטו בקליטה ישירה. זאת אומרת שבמקום שהמדינה תדאג למצוא לעולים מקום לגור בו, היא פשוט תביא להם כסף, והם בעצמם יחליטו איפה הם רוצים לגור ואיפה הם רושמים את הילדים שלהם לבתי הספר. הפתרון הזה נשמע מצוין על הנייר. זאת אומרת, בתיאוריה. אבל במציאות, הוא יצר לא מעט בעיות חדשות. בגלל הכמות המטורפת של העולים, נוצר ביקוש ענק לדירות להשכרה. ובנוסף לכך, בגלל שאותם עולים קיבלו כסף מהמדינה, בעלי הדירות הרגישו שהם יכולים להעלות עוד יותר את המחירים.
המחסור הגדול בדירות גרם להרבה מתחים בין התושבים הוותיקים לעולים החדשים. פתאום הם מצאו את עצמם מתחרים על אותה הדירה, במחירים מוגזמים, מבלי שלאף אחד יש אלטרנטיבה אחרת. עם הזמן הבינה המדינה שלתת לעולים חדשים להסתדר בשוק החופשי של ישראל זה לא ממש פייר, לא להם ולא לשאר האנשים במדינה. אז היא החליטה להתערב ולעזור למצוא פתרונות. לטווח הקצר, חלק מהעולים כן עברו בסוף לגור בקרוונים. ולטווח הארוך, החליטה המדינה לקדם בנייה חדשה בכל רחבי הארץ, ובעיקר באזורי הפריפריה. האתגר השלישי היה ההשתלבות בארץ ומציאת העבודה. לפני שנרחיב על הנקודה הזו, חשוב לי להדגיש משהו שקריטי להבנת הסיפור. שלא כמו בגלי העלייה הקודמים, רוב העולים מברית המועצות הגיעו לישראל עם השכלה אקדמית וניסיון מקצועי גדול. אלו לא היו אנשים חסרי הכשרה. הם היו מהנדסים, רופאים, מדענים ואמנים, מה שהיה אמור לתת להם בסיס מצוין להתחלה חדשה. אבל בפועל, המציאות בארץ נתנה להם סתירה מצלצלת. בגלל הבדלי התרבויות, הקושי בשפה וחוסר ההיכרות עם החוקים בישראל, לא היה לעולים פשוט להשתלב. הם קיבלו כסף מהמדינה כדי להתחיל את הדרך, אבל בגלל שהדירות בישראל היו כל כך יקרות, הרבה מהכסף שלהם הלך בכלל על תשלום שכר הדירה. המשפחות מצאו את עצמן בבעיה גדולה. האם להמשיך וללמוד עברית באולפן, או להתחיל מיד לעבוד? הרבה מהם החליטו לוותר על הלימודים, ואפילו גם על המקצוע שלהם, רק כדי להצליח להביא מספיק כסף הביתה. כך נוצר מצב טרגי. אנשים שהיו מהנדסים ברוסיה, עבדו בישראל בתור מנקי רחובות, או שומרים בקניונים, ומדעניות מוכשרות מאוד נאלצו לעבוד בעבודות מזדמנות בסופר או כמנקות. במבט לאחור, אפשר לומר היום שמדינת ישראל הצליחה לעמוד באתגר העצום של קליטת 1,000,000 עולים חדשים. עם זאת, ההצלחה הלאומית גבתה מחיר אישי כבד. רבים מהעולים נאלצו לוותר על הקריירה המקצועית שלהם, ולהתחיל את הכל מאפס, ממש מההתחלה. אבל למרות כל הקשיים, אותם עולים שהגיעו מברית המועצות, היו עם מוסר עבודה מאוד גבוה, ורצון ענק להצליח. הם עבדו ללא הפסקה, ועשו הכל כדי להבטיח לילדים שלהם עתיד טוב יותר בישראל. המאמץ הזה השתלם לכולנו. גל העלייה מברית המועצות לשעבר נחשב היום לאחד הדברים הטובים ביותר שקרו לישראל. מעבר לשינוי הדמוגרפי האדיר, שהגדיל משמעותית את האוכלוסייה היהודית בישראל, היה מדובר גם באיכות יוצאת דופן של אנשים. העלייה הזו דחפה את ישראל קדימה
בכל כך הרבה תחומים, כמו בהייטק, ברפואה, במדע ובתרבות, עד שקשה לדמיין איפה ישראל הייתה נמצאת היום בלעדיה. ועכשיו, כשהמלחמה בין רוסיה לאוקראינה דוחפת שוב יהודים רבים לעזוב הכל ולעלות לישראל, הסיפור של העלייה דוברת הרוסית הופך לרלוונטי מתמיד. העולים החדשים האלו כבר לא מגיעים למקום זר. הם מגיעים למקום שבו הם יכולים למצוא בית. בית שיודע גם רוסית וגם עברית. שיודע לקבל את השונה וגם לצחוק עליו כשצריך. בית שבו מצפים מהם להשתלב מהר, אבל גם נותנים להם את כל העזרה שהם צריכים. בית שבו הם יכולים להשאיר מאחור את כל המחלוקות שיש בין רוסיה לאוקראינה, ולזכור שפה הם בראש ובראשונה ישראלים. זהו, זה הכל להפעם. אני רוצה להודות מקרב לב לשלומו, לחוסה לואיס ולאירה שעשו מנוי, וגם לאריק שתרם לפודקאסט. המון המון תודה לכם. חוץ מזה, אני רוצה להגיד תודה מיוחדת לאיליה, תלמיד שלי לעברית שעזר לי להכין את הקטעים ברוסית, וגם לבחור בשביל הפרק מוזיקה מתאימה. אז איליה, סחטן עליך. כל הכבוד. ולפני שנסיים, אני רוצה להזכיר שאם גם אתם רוצים לתרום לפודקאסט, לעשות מנוי, לקבוע שיעורים פרטיים, או בכלל, אתם מוזמנים ליצור איתי קשר דרך כל הלינקים שנמצאים באינפו של הפרק. לסיום, אני רוצה לומר לכם, המאזינים, המון תודה על ההקשבה ועל הפרגון שלכם. אני מקווה מאוד שנהנתם. ואנחנו נתראה בפרק הבא של פשוט עברית.